דדי, איפה יחסית לבהירה, איפה המטרות, לא מוצאו את הבתים? דדי, יחסית לבהירה, איפה המטרות שלנו? אסף, אתה רוצה ללכת לסוף שם לתפוס את האלה? מה זה את האלה? את הקבוצה השנייה, בנון צדיק הבא. אסף, אתם מחוצים בזמן, ממש ממש ממש, הם כבר נוחתים. אמיר, יש לנו 13 מייל על האף, אדומים, אני הולך אליהם. אתה הולך לתקיפה. שתיים. אוקיי, מצאתי את המטרות, שתי דקות לתקיפה. אמיר, תגיד לי מה אתה תקף. אמיר, מצאתי את המטרות, יש לי שתי דקות לתקיפה, תגיד לי מה אתה תוקף. אמיר קיבל? לא יודע, בוא נתחמש אוויר אוויר, כבר לא נספיק להגיע לעבר גרקון. כן, זה מה שאמרתי, אוויר אוויר ונלך לנו צדיק האחרון. אמיר, מה אתה תוקף מהם? תודיע לי. סף שומע? אמיר, שומע? רק רגע. תן לנו, יעשו. יש הודעה שהכחולים נחתו. מה אתה אומר? מעשן, ניר, תסתכל מה לא מעשן. אני רואה, אני רואה, אני רואה. תפסתי, אני אתפש לי אותו עוד דקה. דביש תקף את השתיים, אמיר? כן. אוקיי, אני איתו לוקח את האחרון. דניאל, תעבור ל-316-10. פגעת גם במטרות שלא צריך, אני חצית קל להטלה. שומעים אותך. אמיר, הכל התפוצץ. משהו שרד? דניאל, אני מוכן, תקרא על 3-1-6-10 ותסיע. תעביר ל-F2 ותמצא. אני נראה לי מטייל בשדות. נראה לי שהם ניצחו פה. תעשה שמאלה, תעשה שמאלה. נראה לי שאתה בקצה המסלול. דדי, שומע? לא שמנו לב שהיה רווח בין ה-SA8. לא היה צריך לעלות גבוה. היה איזה חריץ, חריץ אפשר לעבור דרכם בלי להיפגע. זרקתי על שתי הסקאדים המטורים. עצרו שנייה, 16 שחוצה, עצרו שנייה. איזה בר על המסלול פה עומד? Altitude. Altitude. Pull up.